שלום לכם רבותיי, ערב טוב לכולם. אנחנו בעזרת השם מתחילים מסכת חדשה, מסכת מעילה, במידה רבה המסכת האחרונה של סדר קודשים, לא באמת האחרונה כי יש עוד שלוש מסכתות, אבל אלה מסכתות שיש עליהן רק משניות ולא גמרא. הן אמנם נלמדות במסגרת הדף היומי, כבר יהיה בבין הזמנים, גם תמיד, גם קינים וגם מסכת מידות, אבל בעצם בתלמוד הבבלי זו המסכת האחרונה של סדר קודשים, ואכן מקומה מתאים לסדר קודשים בשני היבטים, בשני מובנים. ראשית, משום שהיא עוסקת בעולם של מקדש וקודשה, ומי שנהנה שלא כדין בקודשים. מעבר לזה שמי שנהנה שלא כדין מן הקודשים, עליו להביא קורבן, אחד האשמות, שהוא אשם מעילות, ולכן המשנה הזו, המסכת הזאת והנושאים שלה בהחלט מתאימים לסיומו של סדר קודשים. כדרכנו נפתח באיזושהי סקירה מלמעלה של מה בכלל קיים במסכת מעילה, וכדי להקל על הסקירה הזאת אז עדפתי כן לפתוח מן המקראות. למעשה פרשייה אחת בלבד עוסקת בדיני מעילה, והיא הפרשייה בסוף פרשת ויקרא, ויקרא פרק ה', שמדברת על אשם מעילות. אף על פי כן הקדמתי פרשייה נוספת שלפחות לדעת חלק מן הראשונים, רש"י והרייבד, מהווה פרשייה מרכזית ומשמעותית בעולם המעילה, משום שייתכן, כאמור, לפי רש"י והרייבד, הפרשייה הזאת שהבאתי כאן מאמור, זהו המקור לעצם האיסור שיש במעילה. זהו המקור בתורה לכך שיש פסוק מפורש שאומר שאסור למעול. אז אם כן, כך נאמר שם בהקשר של אכילת אומה, ובת כהן כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תוכל, ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה וזרה אין לה, ושווה אל בית אביה כנוריה, מלחם אביה תאכל וכל זר לא יאכל בו, ואיש כי יאכל קודש בשגגה יאסף חמישיתו עליו, ולא יחללו את קודשי בני ישראל אשר ירימו להשם, והסיעו אותם עוון אשמה באוכלם את קודשיהם, כי אני השם מקדשם. כאמור, הפרשייה הזאת מדברת על תרומה. בת כהן אוכלת בתרומה, בת כהן שנישאת לישראל מפסיקה מלאכול בתרומה, אם בעלה נפטר ואין לילדים חוזרת לאכול בתרומה, אדם זר מישראל שאוכל תרומה מחויב לשלם קרן וחומש. אם כן, הפרשייה הזאת מדברת על תרומה. ואף על פי כן, לפי חלק מהדעות בחז"ל, וכך כאמור גם ברש"י, גם ברייבד על הרמב״ם, הפרשייה הזאת כן אומרת אמירה עקרונית, והיא: ולא יחללו את קודשי בני ישראל, וכל זר לא יאכל בו. כלומר, הפרשייה הזאת מבקשת להרחיק את ישראל מעולם הקודשים, ולקבוע אסור לאדם מישראל לאכול קודש. כאמור, מדובר פה על תרומה, אבל יש מקום לומר שהאמירה כאן היא אמירה כללית יותר, היא מדברת לא רק על תרומה, אלא מדברת על כל הקודשים כולה. זה כאמור שנוי במחלוקת. הפרשייה שהיא ודאי עוסקת, והמסכת שלנו לכאורה אמורה הייתה להיות מבוססת עליה, היא הפרשייה כאמור בפרשת ויקרא, בין דיני הקורבנות, וכך נאמר שם: וידבר השם אל משה לאמור, נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי השם, והביא את השמו להשם מעל תמים מן הצון בערכך כסף שקלים בשקל הקודש להשם, ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יכפר עליו באל האשם ונסלח לו. כפי שאתם רואים, אני חושב שמבחינה לוגית, אפריורית אפילו, צריך לחלק את הפרשייה הזאת לשלושה לא את הפרשייה, סליחה, צריך לחלק את הנושא הזה של מעילה לשלושה חלקים. השאלה הראשונה, כך תמיד אנחנו מתחילים מיסוד ומאופי הדין, זה בעצם כיצד מועלים. אם אני אמקד יותר את השאלה, מה זה בכלל מעילה? מספרים לנו פה סיפור על בן אדם, שמה הוא עשה? מה הוא עשה? מה כתוב בפסוק? כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי השם. זה מה שהוא עשה. מה זה אומר? מה זה למעול? ואני חושב שזו השאלה הראשונה שצריך לשאול כאן כאשר לומדים את הנושא הזה של מעילה. הוא באמת מקובל שכאשר לומדים מסכת מעילה לא מתחילים מתחילת פרק א', אלא מתחילים מתחילת פרק ה'. כי המשנה בתחילת הפרק החמישי, הסוגיה שם, גם במשנה, גם בגמרא, בתחילת הפרק החמישי במסכת, שם בעצם שואלת הגמרא את השאלה הזאת. מה זה מעילה? מה פירוש המילה הזו? מה זה למעול? כיצד מועלים? אחר כך יש עוד כל מיני פרטים שמכתיבים מהי מעילה, למשל שהמעילה צריכה להיות בשווה פרוטה, פרק שלם במסכת מוקדש לזה, פרק ד'. לאחר מכן, הפרשייה הזאת מדברת בפירוש על נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה. ומה קורה אם מישהו עשה את זה לא בשגגה אלא במזיד? מה דינו? זו מחלוקת גדולה בין תנאים בסוגיה בסנהדרין בדף פ"ג. בגמרא שלנו אין אף מילה על זה במסכת מעילה, אבל שם זו סוגיה גדולה, האם מי שמעל במזיד חייב מיתה, או מי שמעל במזיד רק חייב מלכות. וזה קשור לאותה מחלוקת שהזכרתי מקודם, איפה בכלל כתוב בתורה שאסור למעול. בפרשייה שלנו כתוב רק העונש של מי שמעל, אבל איפה בכלל כתוב שאסור למעול? מעבר לזה, לגבי כיצד מועלים, יש הפרק האחרון במסכת, הפרק השישי, שמיועד לדיון לגבי בן אדם שלא מעל בכוחות עצמו. אם אדם מעל אחרי שמישהו אחר כבר מעל, אם אדם מעל על ידי שליח, ודין מעילה הוא אחד מכמה תחומים מאוד מאוד ספציפיים ויוצאים מן הכלל שבהם יש שליח לדבר עבירה.
כלומר, אם אדם מינה שליח שימעל עבורו, השליחות תופסת. ועל כן, המשלח מתחייב. הרי בדרך כלל, אדם שאמר לאדם אחר, לך תרצח, אז על מי האחריות? על הרוצח, על השליח, לא על המשלח. במעילה, לעומת זאת, יש שליח לדבר עבירה. דהיינו שהאחריות היא על המשלח ולא על השליח. כאמור, כל אלה שאלות, בעיניי השאלות העקרוניות יותר, שאלות של כיצד מועלים. אם הייתי מדבר על פריסת המסכת, זו המחצית השנייה של המסכת. במסכת מעילה שישה פרקים, שלושת הפרקים האחרונים במסכת מוקדשים לנושא הזה. למעילה בשווה פרוטה, ליסוד הדין של מעילה, למעילה על ידי שליח וכן הלאה. שלושת... פרשה בנשוא ממש ממש לא מדברת על מעילה, אתה קצת מתבלבל, אבל נגיע את הפרשה בנשוא גם תכף, בסדר? אז אם כן, הנושא הראשון, אופי הדין כיצד מועלים. הנושא השני הוא היקף הדין. היקף הדין הכוונה במה מועלים, וזה בעצם הסוגיה שנתחיל אותה עוד מעט. שלושת הפרקים הראשונים של המסכת, המחצית הראשונה של המסכת עוסקת כיאה למסכת בעולם הקודשים, עוסקת בבירור נרחב מאוד של עולם הקודשים. בעצם המסכת, הפרקים האלה שלפנינו הם אולי המקיפים ביותר שבוחנים את כל עולם הקודשים. היינו רגילים, אם אתם זוכרים, למשל היה לנו משניות כאלה קודם כל יש לנו את פרק איזה הוא מקומן במסכת צבחים שעובר קורבן קורבן ומפרד את דיני ההקרבה שלו. אם אתם זוכרים, היה לנו גם במסכת תמורה פרק הזה, שעובר קורבן קורבן, עובר זבח זבח ושואל במי יש תמורה, אין תמורה, יש ולד, אין ולד. אז גם הפרק השני במסכת מעילה, גם הוא פרק הזה. כלומר, דומה לאיזה הוא מקומן, דומה למה שראינו בתמורה, והוא עובר בעצם קורבן אחר קורבן, ואומר במי יש מעילה ובמי אין מעילה. אבל כפי שאמרתי, הסקירה כאן היא הרחבה ביותר, משום שדין מעילה קיים לא רק בקודשי מזבח, אלא גם בקודשי בדק הבית. ולכן צריך לעבור על כל מיני סוגים של קודשים וקורבנות, וכאמור לקבוע לגבי כל אחד מהם האם יש או אין בו מעילה. אז זה כאמור הנושא שתופס פה את עיקר הנפח של שלושת הפרקים הראשונים, היקף הדין והשאלה במה מועלים. אם שמתם לב, שני הנושאים האלה, גם כיצד מועלים וגם במה מועלים, נמצאים בפרשייה במילים ספורות. כלומר, מה זה מעילה? אז נאמר כאן, נפש כי תמעול מעל וחטא בשגגה. במה מועלים? זה עוד יותר קצר, מה כתוב בפסוק? קודשי השם, קודשי השם, בלי שום פירוש. הנושא השלישי הוא המפורט ביותר בפסוקים, והוא קובע מה הדין של מי שעשה את זה. אחרי שאמרתי מה זה מעילה, ואחרי שאמרתי לך במה מועלים, אז צריך לשאול, טוב, מי שבכל זאת עשה את זה, מה דינו? ומה התשובה, מה דינו? הוא צריך להביא קרן וחומש ואשם, זה נאמר כאן בפירוש, שהוא גם צריך להשיב את הכסף, וגם צריך... צריך להוסיף על זה חומש, וחוץ מזה הוא חייב גם באשם מעילות. תופתעו או לא תופתעו לשמוע שעל הנושא הזה אין אף מילה במסכת מעילה. כלומר, זה הנושא שתופס את עיקר הנפח בפסוקים, אבל הגמרא במסכת מעילה לא מדברת עליו בכלל. מזה אנחנו למדים בכל מיני סוגיות אחרות בש"ס. למשל, ראינו זה עתה במסכת כריתות שעברה את כל האשמות, היה לה כמה וכמה דברים לומר לגבי אשם מעילות, גם השאלה האם חייבים אשם תלוי בספק מעילה, גם היחס בין הקורבן לבין השבת הכסף. הנושא הזה נידון בעוד סוגיות, ציינתי כאן למשל סוגיה מרכזית במסכת בבא קמא בסוף פרק התשיעי שמדברת על הדבר הזה, אבל מסכת מעילה על הדבר הזה אין לה מה לומר. לא על הקרן, לא על החומש, לא על הקורבן, זה לא נידון במסכת מעילה בכלל. כאמור, המסכת מתמקדת בשאלות העקרוניות יותר, שזה כיצד מועלים ובמה מועלים. אז זה אם כן איזשהו מבט מלמעלה על כל התחום הזה של מעילה. אני חושב שבתרשים הקצר הזה אפשר ממש למצוא את רוב הלכות מעילה. תעברו הלכות מעילה ברמב״ם או מסכת מעילה, רוב הדברים נמצאים כאן, כאמור חלקם במסכת מעילה וחלקם במקומות אחרים. כפי שאמרתי, הנושא, אני חושב שמבחינה לוגית צריך לסדר את זה כך. כלומר, לא באמת אומר את המשפט הזה, בכל זאת אני אומר אותו, אילו אני הייתי עורך את המשנה, אז הייתי קודם כל שם, מתחיל מפרק ה', אחר כך עובר לפרק ד', אחר כך לפרק ו', ואז את שלושת הפרקים הראשונים הייתי שם בסוף. טוב, כנראה שאני טועה, וברור שרבי צודק באופן שבו סידר את המשנה, ובכל זאת מתחילים בדרך כלל רק כדי לקבל איזשהו מושג מהי בכלל מעילה, מתחילים מן הפרק החמישי. אנחנו לא נלמד עכשיו כמובן את הפרק החמישי, אלא רק ניגע בקצרה בחקירה הידועה, כי החקירה הזאת תלך ותלווה אותנו לכל אורך המסכת. אבל עוד לפני שנגיע אל החקירה הזאת, צריך לנסות להסביר את ה... כמו שאתם רואים, כתבתי כאן את השורש, מה זה בעצם מעילה? מה זה למעול? יש מישהו אחד שעשה לנו עבודה קלה, ואמר אמירה מאוד מאוד ברורה וחד משמעית מה זה למעול, והוא אונקלוס. אונקלוס בתרגומו
בכל המופעים של המעילה בתורה, תמיד תרגם באותו אופן, בלי שום יוצא מן הכלל. נראה את הפסוקים שלנו כאן במקור מספר 1, אונקלוס על הפסוק שלנו, נפש כתימול מל וחטא בשגגה, אנש ארי ישקר שקר, ויחוב בשולו מקודש דאשר. כלומר, לדעת אונקלוס, מה פירוש המילה מעילה? שקר. טוב, עכשיו נלך למה שאפרים אמר. יש פרשיות שמהם הדבר הזה מסתדר מצוין, כי התורה משתמשת במונח הזה מעילה לא רק אצלנו, לא רק מי שלוקח ונהנה ופוגם, וזה לא נעריך עכשיו, כי זה כבר צריך ללמוד את הפרק החמישי בשביל זה. בזה התורה משתמשת לגבי מי שחוטא כלפי הקודש, אבל התורה משתמשת במעילה גם ביחסים שבין אדם לחברו. תראו כאן במקור 5, באותה פרשייה ויקרא פרק ה', ובאותו דבר בפרשת נשא, כמו שהזכיר אפרים, וידבר השם על משה לאמור, נפש כי תחטא ומעלה מעל בה השם, וכיחש בה מתו בפי גדול ומצאו מיתדו בגזל, שזה מה שנקרא שם גזלות, או הפרשייה שאפרים הזכיר בנשא של גזל הגר. שתי הפרשיות האלה מדברות בפירוש על מעילה. טוב, שם לא מדובר על מעילה כלפי ישמעאל, לא סתם מעילה, שימו לב, מעילה בהשם. אבל מה המעילה שם? מה הבן אדם שם עושה לו בסדר? הוא נשבע לשקר. הוא כאילו אומרים לו, אתה חייב לי כסף, והוא אומר, אני נשבע שאני לא חייב לך כסף. ועל זה צריך להביא, שם גזלות. ואם זה גזל הגר, אז זה הפרשייה בנשא. אם כן, פה אונקלוס הרבה יותר מסתדר. מה זה תמעול מעל? תשקר, מדובר על אדם שהוא שקרן. אומרים לו, אתה חייב כסף, והוא אומר, אני לא חייב כסף. הוא משקר במצח נחושה. ועל זה הוא נענש לאחר מכן. אז פה אונקלוס ששוב מתרגם גם כאן שקר, מאוד מאוד מובן. אבל אונקלוס כאמור הולך עם הדבר הזה גם בהקשרים בכלל שבין אדם למקום. למשל, כאשר לקראת סוף ספר דברים, הקדוש ברוך הוא בא חשבון עם משה רבינו, ואומר לו עוד פעם, אתה לא תיכנס לארץ על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל. שוב מתרגם אונקלוס, תראו כאן במקור 7, על די שיקרתון במאמרי, גם כן שיקרתם. כלומר, אונקלוס באופן עקבי רואה את המעילה כשקר, וקצת קשה להסביר מהו השקר במי שנהנה מן הקודש. למה מי ששלח ידו אל ממון המקדש, למה מי ששלח ידו אל הקודש, נחשב שקרן? את מי הוא שיקר? ועל מה הוא שיקר? אבל כך מסביר אונקלוס את המילה מעילה. ראשונים אחרים הסבירו קצת אחרת. רש"י, אני לא קורא אותו במקור 2, כי רש"י בעצם מעתיק את הגמרא בתחילת הפרק החמישי שנראה מיד. האבן עזרא אומר פירוש מאוד מקורי, והשאר הירש מסביר אותו, תמעול מעל דבר שנתכסה עליו מגזרת מעיל. כלומר, מעל, המילה שהזכירה לאבן עזרא, המעילה היא בעצם מלשון מעיל. מה העניין מעיל אצל מעילה? מראה אבן עזרא, הקודש אמור להיות מכוסה כלפיך. אתה לא אמור לשלוח ידך אל הקודש, עבורך ממון ההקדש אמור להיות דבר מכוסה. אתה הסרת את המעיל ושלחת ידך למקום שלא היית אמור לגעת. כך מסביר האונקלוס את הדבר הזה, אכן פירוש מעניין ומיוחד. אז כאמור, גם האונקלוס, גם אבן עזרא, גם הרש"י שולחים כאן במשהו שקשור למעילה. רש"י מסביר שמעילה היא שינוי, זה פירוש המילה שינוי. מניין הביא רש"י את הדבר הזה? אז רש"י הביא את זה מאותה סוגיה בתחילת הפרק החמישי. תפרו לרגע את הדף. המשנה שמה מדברת על מי שנהנה מן המקדש שווה פרוטה, אף על פי שלא מעל, אף על פי שלא פגם מעל. כלומר, גם אם ההקדש לא חסר שום דבר, עצם זה שאני נהניתי מן ההקדש זו מעילה. וחכמים אומרים, כל דבר שיש בו פגם, לא מעל עד שיפגום. במילים אחרות, רבי עקיבא אומר, מה זה מעילה? הנאה אסורה מן ההקדש. ולעומת זאת, חכמים חולקים עליו ואומרים, מה זו מעילה? מעילה זה פגיעה בהקדש. זה חיסרון ההקדש. כך לכאורה מחלוקת התנאים. אבל על זה אומרת הגמרא כאן בשורה השלישית, אנו רבנה נפש, אחד היחיד ואחד הנשיא ואחד המשיח, כי תמעול מעל, אין מעל אלא שינוי. כלומר, זה לא הגזל שבדבר, זה לא ההנאה שבדבר, אלא שינוי. ורש"י מסביר שזה פשוטו של מקרא. כלומר, רש"י אומר, פירוש המילה מעילה הוא שינוי. מה זה תמעול מעל? הכוונה שהיא תשנה. מה היא תשנה? אומר רש"י, אומרת הגמרא, סליחה, שתי דוגמאות, וכן הוא אומר, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. כלומר, האישה משנה. ראובן אמור להיות הבעל של אבי הלכה עם שמעון, היא שינתה לעצמה את בן הזוג, ואומר, וימעלו באלוהי אבותם ויזנו אחרי הבעלים. כלומר, גם כאן אתה משנה את אלוהיך כביכול. במקום לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אתה הולך אחרי עבודה זרה. אז אם כן, רבי עקיבא וחכמים הולכים על הנאה או על גזל, ואילו הגמרא בכלל מדברת על שינוי, וככה גם רש"י מפרש שזה הפשט במילה מעילה. אמרתי כבר בלשוני עכשיו את אותה חקירה גדולה
לא נקרא עכשיו את כל המקורות כמובן, הזמן שלנו לא עומד לרשותנו בשביל הדבר הזה, אז רק אני מזכיר באופן עקרוני מהי אותה חקירה גדולה. האחרונים כולם דיברו בעיקר על שני כיוונים מרכזיים במעילה. האם מעילה היא, כמו שהזכרנו מקודם, הנאה, זה עיקר האיסור, אתה נהנה מן ההקדש, זו הבעיה, או שמעילה קרובה יותר לאיסור גזל. וכמו שאני יכול לגזול מרובן, כאשר אני גוזל מן המקדש, זה נקרא מעיל. רב חיים, אף על פי שבכל מקום דבק תמיד בשני דינים, זה רב חיים מאוד מיוחד, שהוא מתעקש לומר שבסוגיה הזאת אין שני דינים. ואני אסביר. ההסבר המקובל בין האחרונים מופיע כאן בנתיבות, זה שיש שני דינים. יש שני דינים במעילה. וכן, אני לא קורא את התוספות, אבל זה מה שאומרים כאן התוספות במקור 12, שיש שני סוגים של מעילה. יש מעילת הנאה ויש מעילת הוצאה. כלומר, יש מצבים שבהם כל המעילה שלי הייתה עצם העובדה שנהניתי, ויש מצבים שבהם המעילה הייתה זה שהוצאתי, זה שסחבתי משהו מן ההקדש, שזה כאמור בחינה של גזל. הנתיבות טוען שמעילת הנאה ומעילת הוצאה בעצם קשור לחלוקה הקלאסית שיש בעולם מקדש וקודשיו בין קודשי מזבח וקודשי מדק הבית. מי שישתמש בקודשי מזבח, הבעיה זה ההנאה שבדבר. מי שישתמש בקודשי בדק הבית, זה גזל. כך מחדש הנתיבות, וזה מאוד הגיוני, כי קודשי בדק הבית זה בעצם ממון ההקדש. אז אם אני לקחתי ממון ההקדש, אני פשוט גזלן, במקום לגזול את רובן, גזלתי את ההקדש. לעומת זאת, קודשי מזבח, שיש בהם קדושת הגוף, זה לא שיג ושיח ממוני. זה לא עסק בין שני אנשים. ואם אני השתמשתי ומעלתי בחטאת או בעולה, זה כבר משהו אחר. זו לא מעילה מדין גזל, אלא בעצם סוג של איסור הנאה. אסור היה לי להנות מן ההקדש. כך כאמור טוען הנתיבות, באופן מאוד יפה שיש שני דינים במעילה. כאמור, החידוש הגדול של רב חיים זה שזה לא נכון. רב חיים נלחם כאן חזק כדי להוכיח שאין שני דינים במעילה. שגם מי שנהנה מקודשי בדק הבית, וגם מי שנהנה במה שנקרא מעילת הוצאה ולא מעילת הנאה, סליחה, הפוך, גם מי שנהנה במעילת הנאה ולא הוצאה, כל האיסור במעילה הוא גזל. זו הטענה העקרונית של רב חיים, אתם יכולים לראות את זה אחר כך. רב חיים נלחם כאמור להוכיח שאין כאן שני דינים, שאין שני סוגים של מעילה, אלא מעילה שווה גזל. זה למעול, למעול זה לסחוב משהו שלא שייך לך. הרב ליכטנשטיין, הסוגיה הזאת הייתה מאוד מאוד חביבה עליו, ותמיד היה חוזר עליה כשהיו לומדים בבקמה, את סוגיית זה נהנה וזה לא חסר, בבקמה מדפקף. הדברים מופיעים והבאתי אותם כאן מהספר של הרב ליכטנשטיין, הספר על פרק השואל, וגם שם הקדיש כמה וכמה שיעורים לנושא של מעילה. הרב ליכטנשטיין רצה לומר לא זה ולא זה. כלומר, לא שמעילה מדין איסור הנאה, ולא שמעילה מדין גזל, אלא יש במעילה גם בחינה שלישית. והיא חוזרת לפשט הסוגיה. מה אומרת הסוגיה? מה זה מעילה? שינוי. הבעיה במעילה זה שאתה מסית את הקודש מייעודו. לכל קודש יש כתובת, בין אם זה קודשי בדק הבית, בין אם זה קודשי מזבח, קודשי קודשים, קודשים קלים. לכל קודש, לכל דבר בעולם מקדש וקודשיו יש כתובת, יש יעד מאוד ברור. ומעילה פירושו של דבר לסתות מן הדרך. הוא מבסס את זה על פרשת האישה הסוטה שמועלת בבעלה, אבל בעצם אפשר להבין ככה את כל המופעים של מעילה בתורה. תמיד מעילה תבטא איזושהי סטייה מן הדרך, איזושהי הליכה בדרך שאיננה הדרך הנכונה. זו הייתה דעתו העקרונית של הרב ליכטנשטיין, אז הבאתי את זה כאן מן הכתובים, וכאמור חיבב את השיעור הזה וחזר עליו בכמה וכמה הזדמנויות. אנחנו עוד נחזור אל ההבנות האלה כאשר נגיע לסוגיה במקומה, אל תחילת הפרק החמישי בעזרת השם, אבל זה כן היה לי חשוב לפתוח כדי שאם אנחנו לומדים מסכת, אז אני אומר עוד פעם, המילה הראשונה שכתובה למעלה זה מעילה, אז שנבין מה זה בכלל מעילה ומה פירוש המילה הזאת ומה משמעות. הסוגיה הראשונה, כמו שאמרתי, לא בדיוק מתחילה מההתחלה, אלא ישר מקפיצה אותנו לתוך המים, לתוך הנושאים של היקף דין מעילה והשאלה במה נוהג או לא נוהג מעילה. הסוגיה כאן, הדף הזה הוא לא דף כל כך מסובך, אבל הוא מצריך הרבה מאוד הנחות מוקדמות להכיר. אז אני אומר עכשיו במילים שלי מה כתוב כאן בגמרא, ולאחר מכן נראה את זה בפנים. בכל הקודשים, או נתחיל אחר, אחת ההבחנות היסודיות בעולם המעילה היא ההבחנה שבין קודשי קודשים לבין קודשים קלים. לקודשי קודשים יש מעילה, נקודה. ברגע שאדם מקדיש חטאת, עולה וכן הלאה, כל קודשי הקודשים יש בהם מעילה. עד מתי? עד השלב שבו ישלימו את עבודות הדם, ישלימו את הכפרה, ואז מה קורה עם בשר קודשי הקודשים?
מה עושים עם בשר קודשי הקודשים? חוץ מעולה כמובן, מה עושים עם בשר קודשי הקודשים? נאכל הכהנים. מרגע שהבשר ראוי לאכילת הכהנים, אין בו יותר מעילה. למה? כי בעצם קדושתו ירדה. אמנם עדיין אסור לזר לאכול ממנו, מותר באכילה רק לכהנים, אבל עצם העובדה שיש להדיות יותר אכילה, בטל ממנו איסור מעילה. כך בקודשי קודשים. בקודשים קלים המצב הפוך. קודשים קלים, קדושתם פחותה. בחלק מהדעות בתנאים, קודשים קלים הם בכלל ממון בעלים, ולכן אין בהם מעילה. לעומת זאת, אחרי זריקת הדם, יש חלק אחד מן הזבח, והוא האמורים, שצריך להקטיר אותו לגבוה. ולכן, אחרי עבודת הדם, פתאום בבת אחת האמורים נכנסים לתוך איסור מעילה. כלומר, עבודת הדם בקודשי קודשים מפחיתה את מעמדם, כי כרגע הבשר מותר באכילה לכהנים, ובשר שמותר באכילה לכהנים אין מעילה. באותה מידה, עבודת הדם משדרגת קודשים קלים ואומרת, מעכשיו האמורים אמורים להיות מוכתרים על המזבח, ולכן הם נכנסו לאיסור מעילה. המשנה שלנו, כמו שאתם יכולים לראות בכותרת, עוסקת בקודשי קודשים. כאמור, קודשי קודשים, יש בהם מעילה. ברגע שנסיים את עבודות הדם והבשר יותר לכהנים באכילה, אזי הבשר הזה יצא מדי מעילה, כמובן שעדיין יש מעילה באמורים, כי האמורים עדיין דינם לעלות לגבי. בסדר? אז זו החלוקה, אחת החלוקות הבסיסיות ביותר בדיני המעילה. זו ידיעה אחת שצריך לדעת כדי להבין את הסוגיה. ידיעה שנייה, ובזה עוסקת הסוגיה, מה קורה אם לקחו קודשי קודשים ורצו להקריב אותם כמצוותם, אבל ההקרבה נפסלה. ביצעו את ההקרבה באחד מהדברים שפוסלים את הזבח. וזה בין ששחטו אותו במקום לא נכון, שחטו אותו בזמן לא נכון, וכן הלאה וכן הלאה. טוב, כאן עומדות בפנינו שתי אפשרויות, וזה בעצם מוקד הדיון בגמר. אפשרות אחת לומר, והגמר תכף תזכיר את זה בפירוש, קודשים שמתו יצאו מידי מעילה. כלומר, מתי יש בקודשי קודשים מעילה כאשר הם עומדים למצוותם? כאשר הם עומדים להיות קריבים על גבי המזבח. אבל ברגע שאותו קורבן, שאותו זבח, מת, ברור שהוא לא עומד להקרבה, הוא נבלה, ואין מה לעשות איתו. נקברים, נשרפים, אין מה לעשות איתו יותר. ממילא בטל ממנו איסור מעילה. ובכן, נשאלת השאלה, מה דין קורבן שהוא קרב שלא כהלכתו, שהוא קרב באופן הפסול? אפשרות אחת לומר, הרי הוא קורבן שמת, קודשים שמת, הוא יצאו מידי מעילה. אפשרות שנייה לומר, לא, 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 לא. אם הוא מת, אז ברור שאין מה לעשות. אבל אם הוא נפסל באחד מפסולי הקודשים, באחד הדברים שפוסלים את העבודה, אז זה לא בדיוק נחשב שהוא מת. יש בו עדיין קדושה מסוימת. למשל, למי נפקמינה, לקראת סוף מסכת זבחים, יש לנו פרק שלם שנקרא פרק המזבח מקדש, שאומר שבמצבים מסוימים זבח פסול שעלה על גבי המזבח, אם עלה, לא ירד. חלק מהפסולים, אם עלו, ירדו. חלק מהפסולים, אם עלו, לא ירדו. הנה למשל דוגמה שאף על פי שהקורבן נפסל, אף על פי שלא הקריבו אותו כהלכתו, עדיין יש לזה משמעות מסוימת, עדיין יש בו איזושהי בחינה של קורבן למי נפקמינה, שאם עלה לא ירד. ויכול להיות שזה שעדיין נשאר בו קדושה אומר שאין דינו כקודשים שמתו שיצאו מידי מעילה, אלא הוא עדיין יש בו איסור מעילה. מה שאמרתי עכשיו זה מה שכתוב כאן בדף של הגמרא, עכשיו בואו ונראה את זה. קודשי קודשים ששחטן בדרום, מי אומר את זה? הוא מקוימן בבוקר. קודשי קודשים איפה צריך לשחוט? בצפון. ובאו ושחטו קודשי קודשים בדרום, קודשי קודשים ששחטן בדרום מועלים בהם. שוב, הייתי אומר, זאת אומרת, נשחטו בדרום, נפסלו, זבח פסול, כאילו הוא מת. לא, אף על פי שהזבח נפסל, עדיין איסור מעילה קיים בו, לא יצא מידי מעילה. קודשי קודשים ששחטן בדרום מועלים בהם, או שאם שחטן בדרום וקיבל דמן בצפון, או ששחטן בצפון אבל קיבל דמן בדרום, או ששחט ביום וזרק בלילה, וכמובן אי אפשר לזרוק בלילה, או ששחט בלילה, שאסור לשחוט בלילה וזרק ביום, או ששחטן חוץ לזמנו וחוץ למקומו, שזה נקרא, אז השחטה חוץ לזמנו וחוץ למקומו, פיגול. בכל המצבים האלה מועלין בהם. כלל אמר רבי יהושע, כל שהיה לשעת היתר לכהנים אין מועלים בה, כמו שהסברתי מקודם, מרגע שהבשר מותר לכהנים נחלשה אותה קדושה ואין יותר מעילה, וכל שלא היה לשעת היתר לכהנים, דהיינו כל המצבים שהזכרנו מקודם, שהזבח נפסל וממילא הכהנים לא יכולים לאכול ממנו, וכל שלא היה לשעת היתר לכהנים מועלים בהם. ושוב המשנה מסבירה, איזוהי שהיה לשעת היתר לכהנים, למשל אם לנה ונטמעה ויצאה, כלומר הקורבן הוא קרב 100% בסדר, אחר כך הבשר לן, נהפך לאיסור נותר,
טוב, אבל עכשיו יש בו איסור נותר, אין בו כבר מעילה, כי ברגע שעבודת אדם הסתיימה כמו שצריך, יצא מידי מעילה. כנ"ל אם הבשר נטמע, כנ"ל אם הבשר יצא חוץ לעזב. וזוהי שלא היה לשאת יותר לכהנים, סבירה שהיא הכוונה כל מה שראינו מקודם, שנשחטה חוץ לזבנה, חוץ למקומה, קיבלו פסולים וזרקו אדמה, או שנשחטה בדרום, או שנשחטה בלילה. כל הדוגמאות שראינו במשנה לא היה לשאת יותר לכהנים. הקורבן מעולם לא הוכשר. והיות שהקורבן מעולם לא הוכשר, ממילא הוא לא יצא מידי מעילתו. אומרת הגמרא, קטני קודשי קודשים ששחטן בדרום מועלים בהם. פשיטה, משום דשחטן בדרום מפקינון מידי מעילה? כלומר, מה הווה אמינא לומר אחרת? טוב, אז גם את זה כבר אמרתי מקודם בעל פה, מה הווה אמינא לומר אחרת? הייתי חושב שזה כאילו מת, כאילו קורבן שמת. אומרת הגמרא, יצריך, סג דעתך אמינאית ואמר אולם הרבי יוחנן, קודשים שמתו יצאו מידי מעילה דבר תורה. מדאורייתא אין במעילה, לגבי מדרבנן תכף נראה, אבל מדאורייתא אין ביותר מעילה. הכי נמי הייתי אומר, קודשי קודשים לגבי דרום, דיינו שישחטו בדרום, כמאן דחנקינון דמי. כלומר, כאילו הקורבן מת. כמה שמלן, שקודשים שמתו לא חזו כלל, כלומר, ברגע שהקורבן מת, אז הוא לא יכול להיות יותר קדוש, הוא לא רואי לשום דבר, ולכן אין בו מעילה, אבל קודשי קודשים שנשחטו בדרום, נאי דיינו ראוי לקודשי קודשים, אבל ראוי הוא לקודשים קלים. וזה משפט תמוע ביותר. כי לכאורה, הטענה של רבי יוחנן, שקודשים שמתו יצאו מידי מעילה, היא טענה מאוד מאוד הגיונית, אבל באמת, קודשי קודשים שנשחטו בדרום, או שנשחטו בלילה, או ששחטו אותם כפיגול, נו, אז הם באמת קורבן שמת. איך אתה עוד יכול לקרוא לו קורבן? הרי הוא נפסל. הוא יצא לבית השריפה. מה יש לעשות איתו? ודאי שהכהנים לא יכולים לאכול ממנו. אז באמת, השאלה היא למה? למה? למה קורבן שנפסל לא יצא מידי מעילתו? הרי באמת, דינו כקורבן שמת. וזו שאלה גדולה. התשובה לדבר הזה כתובה כאן בשיטה מקובצת על המשפט שקראתי עכשיו באות ה', אבל בעצם כתובה בפירוש בדף ב' עמוד ב', מיד בשורה הראשונה בעמוד, וזה מה שהזכרתי מקודם, דין המזבח מקדש. כלומר, מה אומרת הגמרא? נכון שקורבן שנשחט בדרום באמת נפסל, כי קודשי קודשים צריך לשחוט בצפון, אבל דרום לפחות קשר לקודשים קלים. מה אכפת לי שהוא קשר לקודשים קלים? אנחנו נראים על קודשי קודשים. תשובה, היות שהוא נשחט בדרום, שזה בתוך עולם המקדש, זה לא כמו בעל מום, זה לא כמו רובע ונרבה. והראיה, שאם עלה למזבח, לא ירד. כלומר, שהוא נמצא באיזשהו מצב ביניים. אילו היה נפסל באיזה משהו נורא והיום, בעל מו, אז הוא כמו קודש שמת, בטלה ממנו מעילתו, כי קודשים שמתו אין בהם מעילה. אבל מצד אחד הוא לא הוכשר, כלומר אסור לכהנים לאכול את בשרו, זה קודש פסול. מצד שני, פסולו בקודש, כלומר הוא נפסל בתוך המקדש. בסך הכל הטעות זה שמהצפון של הקודשי קודשים לקחו אותו לדרום של הקודשים קלים. זה בעיה, זה תקלה, זה פוסל את הקורבן, אבל זה לא מוציא אותו מידי מעילתו. כלומר, מצד אחד הוא לא הותר לכהנים, ומצד שני הוא גם לא מת. הוא באמצע. למי נפקא מינה? שיש בו מעילה. אילו היה מת, היה יוצא מידי מעילתו. אילו היה מותר לכהנים, גם כן היה יוצא מידי מעילתו. אבל הוא גם לא מת, וגם לא הותר לכהנים, ולכן הוא נשאר במעיל. שואלת הגמרא, ולמה לי למיתני כל הנה? טוב, אם זה הפואנטה, אז למה אתה צריך את כל הדוגמאות? דרום ולילה ופיגול ונותן, למה צריך כל כך הרבה דוגמאות? למה למיתני כל הנה? למה צריכת? איתן השחטן בדרום וקיבל דמן בצפון, החדית בו מעילה משום שסוף סוף קבלה בצפון, כי עיקר עבודת הזבח היא מי הקבלה, והקבלה הייתה בצפון. אבל שחטן בצפון וקיבל דמן בדרום, אולי הואיל וקמן בדרום הוא נפיק מידי מעילה, כלומר שלגמרי דינו כקורבן שמת. ויתנה היי, כלומר שהדוגמאות האלה, הווה אמינא יממה, לפחות זה היה ביום שזה זמן הקרבה, אבל אם שחט בלילה וזה רק ביום, לילה בכלל זמן הקרבה היא, והי דשחט בלילה אם הדנפיק מידי מעילה, כלומר שדינו כקורבן שמת. ויתנה שחטה בלילה, הווה אמינא הואיל וקיבל דמה ביום, אולי בכל זאת יתבע מעילה, אבל אם הוא שחט ביום וזרק דמן בלילה, כלומר שאת עיקר עבודת אדם, את הזריקה הוא עשה בלילה, הואיל ולאו זמן הקרבה הוא כמאן דחנקין ונדמי ולא יתבע מעילה, כמה שמלה חוץ לזמנו וחוץ למקומו למי חזו, כלומר, טוב, אחרי שאמרת לי את כל הצריכותות האלה, אבל אם הקורבן נשחט למשל חוץ לזמנו, אז הוא פיגול, חייבים עליו קראת. איך אתה יכול לומר שהוא עדיין קשר? להגמרה, הואילו מרצין לפיגולה. טוב, כדי להצמין מה זה הולים מרצין לפיגולה, צריך לחזור ממש לעומק הסוגיות בזבחים, ואין לנו זמן לזה עכשיו.
אנחנו ניקח עוד ממש 5-6 דקות, כי בכל זאת לפחות הדף הראשון ללמוד. אז הואיל מרצים לפיגולן, לא נוכל להרחיב בזה עכשיו, לא נוכל להסביר מה המשמעות של הדבר הזה, אבל אני אומר את זה במשפט אחד, פיגול זה כל הרעיון. כלומר, כדי שזבח יהיה פיגול, כדי שיהיה בו את אותו איסור קראת החמור של הפיגול, צריך שכל השאר יהיה בסדר. למשל, אם הזבח נטמע, אין בו איסור קראת של פיגול. במילים אחרות, כל המשמעות של פיגול זה לא שזה לא הקרבה, או לא קבלה, או לא זריקת הדם. הפוך, זו זריקת דם פסולה. זו קבלת דם פסולה. ואז אתה אומר, למה אין לו דין של קורבן שמת? ברור שאין לו דין של קורבן שמת. קורבן שמת, מת, יצא מידי מעילה. אבל קורבן שהתפגל, כל המשמעות שלו זה שהוא הוקרב. הוא הוקרב באופן הפסול. הוא הוקרב באופן הלא נכון, אבל זו הקרבה. יש פה הקרבה? אם יש פה הקרבה, אז ממילא לא יצא מידי מעילה. כלומר, זו הקרבה פסולה, הוא לא מותר לכהנים, אבל הוא גם לא נחשב כקורבן שמת, ולכן מציינת הגמרא את כל הדוגמה. עוברת הגמרא במעבר ישיר, וכמו שאמרתי מקודם, זה מעבר ישיר, לכאורה באמת כל הסוגיה הזאת היא מדרש פליאה, מה פתאום? הרי באמת באמת, הקורבן פסול, אז אם הוא פסול, אמור לצאת מידי מעילה, כמאן דחנקין ודמי. אמרנו שיש עוד דוגמה. יש עוד דוגמה שבהם אף על פי שהקורבן נפסל, יש בו בכל זאת עוד איזושהי בחינה של קדושה. היכן? אם עלה, לא ירד. ולכן עוברת הגמרא עכשיו במעבר ישיר מהסוגיה שלנו במעילה, לסוגיה של אם עלו לא ירדו. כלל גדול, כל שפסולו בקודש, אם עלה לא ירד. כלומר, פיגול, נותר, כל דבר שכבר היה מותר, ועכשיו תוך כדי העבודה בקודש הוא נפסל, דינו שאם עלה לא ירד. יש מחלוקת שם במשנה בזבחים בדף פי ג' בין רבי יהודה לבין רבי שמעון, בדיוק לגבי הפסולים האלה שראינו כאן במשנתנו. למשל, מה דינו שנשחט בלילה? מה דינו של קודשי קודשים שנשחט בדרום? רבי שמעון אומר, גם זה פסולו בקודש. ואמרנו, מה הדין של פסולו בקודש? אם עלה, לא ירד. רבי יהודה חולק ואומר לא. הדברים האלה הם אינם בגדר של פסולם בקודש. פסולו בקודש זה פיגול, זה מחשבת חוץ למקומו. הדברים האלה הם עזויים לגמרי. כלומר, אם עבדת בלילה, זה לא עבודה. המקדש סגור בלילה. ולכן הדין הוא שאם עלה ירד. זו המחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי שמעון. אומרת הגמרא, היא באה ילבו. אם עלו, כלומר למשל, קודשי קודשים שנשחטו בדרום, אם עלו, מהו שירדו? רבא אמר, אם עלו, ירדו. רב יוסף אמר, אם עלו, לא ירדו. אליבא דרבי יהודה לא תיבא אלך, דכולי אלמא לא פליגי, דאם עלו, ירדו, כמו שאמרנו מקודם, כי זה מפורש בדעת רבי יהודה. כי פליגי אליבא דרבי שמעון. רב יוסף אומר, אם עלו, לא ירדו, כדעת רבי שמעון. רבא אמר לך, עד כאן לא כאמר רבי שמעון, אלא בניתנין למטה שניתנן למעלה. כלומר, רבי שמעון שם בזבחים, שאמר שאם זה לא באותו מקום, הדין הוא שאם עלו, לא ירדו. הכוונה לגבי קורבנות העוף. יש הבדל בין חטאת העוף לעולת העוף, זה להיות מעל לחוט הסקרה, מתחת לחוט הסקרה. רבי שמעון אומר, זה במרכאות טעות קטנה. וטעות כזאת, אם עלה, לא ירד. אבל אם לקחת קודשי קודשים ושחטת אותם בדרום, זה לכולי אלמה, זה כלומר גם לדעת רבי שמעון, אם עלו, ירדו, וזאת הטענה של רבא. רבא אמר לך, עד כאן לא כאמר רבי שמעון, אלא בניתן למטה שניתן למעלה, או בניתן למעלה שניתן למטה. ולעולם דשחתן וקיבל דמן בצפון, כלומר סוף סוף עיקר העבודה הייתה בצפון, אבל הכה, קודשי קודשים ששחתן בדרום, כמן דחנקין ונדמי, ולכן אם עלו, ירדו. טוב, בדיני אם עלו ירדו, זה לא הנושא שלנו עכשיו, אני יכול לשמוע את זה. רבי שמעון אומר, קודשי קודשים ששחתן בדרום, אם עלו ירדו. כלומר, אין בהם שום קדושה, זו טעות פטלית, זו טעות חמורה מדי. ולכן אין בהם את הדין של המזבח מקדש, של אם עלה לא ירד. טוב, זה נחמד מאוד, אבל מה מאוד קשה על זה? בשנתנו. הרי אם אתה אומר שקודשי קודשים ששחתן בדרום זה נורא והיום, זה בכלל לא קורבן. רגע, אז אם הוא בכלל לא קורבן, דינו כקורבן שמת. קורבן שמת יצא מידי מעילה. לכן שאלת הגמרא תנן, קודשי קודשים ששחתן בדרום מועלים בהם. בישנם עלי רב יוסף, אני מבין, ניחא. כי רב יוסף אומר שאם עלו לא ירדו. אלא לרבא, קשיא. מה פתאום מועלים בהם? הרי רבא אמר לנו לפני רגע בפירוש שקודשי קודשים ששחתן בדרום כמאן דחנקין ודמי. זה נחשב כאילו הם מתו סתם. אז אם הם מתו סתם, א', אם עלו ירדו, וב', לא אמורה להיות בהם מעילה. תילה הגמרא פצצה ובזה נסיים. אומרת הגמרא, מה אם מועלים בהם מדי רבונו? כלומר, כל המעילה שכתובה במשנתנו היא מעילה מדי רבנן. ויוצא כאן חידוש גדול שמסכת מעילה
פותחת באותם קודשים שכל המעילה בהם היא רק מדי רבנן. שואלת הגמרא, מה איקה בין דאורייתא לדי רבנן? מה ההבדל בין מעילה מדאורייתא לבין מעילה מדי רבנן? עונה הגמרא, דאורייתא משלמים חומש, די רבנן לא משלמים חומש. מישהו יכול לחשוב על עוד הבדל בין מעילה מדאורייתא למעילה מדי רבנן? מה? לא. יפה מאוד. כלומר, לכאורה, העיקר חסר מן הספר. הגמרא אומרת, מה ההבדל במילה מדאורייתא מדי רבנן? אם מעלת מדאורייתא, אתה צריך להחזיר את הקרן ואת החומש. אם מעלת מדי רבנן, צריך הקרן ולא חומש. שנייה, אבל מה עם האשם? אז אומר עופר ובצדק, פשיטה ש... שאי אפשר להביא אשם. אם זה רק מעילה מדי רבנן, מדאורייתא אתה לא חייב, אז אתה לא יכול להביא אשם מעילות, כי תחולין בעזרה. אי אפשר להביא דבר כזה, אבל הגמרא לא אומרת את זה. תוספות אומרים, הנה חינמי. הנה חינמי, ברור שהכוונה גם לקורבן, אבל הגמרא לא אמרה את זה. רשי, אני כבר לא קורא אותו בפנים מקוצר הזמן, יש כאן רשי מאוד מאוד מחודש, ורשי אומר, לא הבנתי את הקושייה של אופר, זה כתוב בפירוש בגמרא. אומר רשי, מה כתוב בגמרא? שבמילה מדי רבנן מביאים קרן ולא מביאים חומש. אתם יודעים, בכל זאת אני אקרא את זה, כי אחרת זה ממש לא מובן מה שאני אומר. אומר רשי, ואמרינן מי מועלין מדי רבנן, דמדאורייתא לית בו מעילה, דאמרינן, לא סליחה, זה לא רשי הזה, הנה רשי אומר, מעילה מדי רבנן, משלם קרן ולא חומש, בדיבור מתחיל מעילה מדי רבנן, אומר רשי משלם קרן ולא חומש, משום דה חומש מפני איל אשם מייטי לי, ובדי רבונון לי כקורבן. הייתי שואל אתכם לפני רגע, החומש שצריך להוסיף במעילה, למה הוא קשור? הוא חלק מהקרן או חלק מהקורבן? בטוח שכל אחד היה עונה, חלק מהקרן, זה עבור, אתה צריך קרן וחומש, ברור מזה צריך קורבן, אומר רשי, לא, לא, התבלבלת. מי שמעל חייב שני דברים, חייב את הקרן, וחוץ מזה הוא צריך, קודם כל צריך להחזיר מה שהוא לקח, וחוץ מזה הוא חייב אשם וחומש. עכשיו כשחושבים על זה עוד רגע, יש בזה הרבה מאוד היגיון, כי יש כאן באמת שני דברים שונים, הקרן, לא צריך להיות גאון גדול. גם אם לקחת מרובן אתה צריך להחזיר לו את הקרן, אז ודאי שאם לקחת מהמקדש צריך להחזיר את הקרן. אבל חוץ מזה יש גם עונש. מה העונש? גם אשם וגם חומש. ולכן שוב, תוספות אומרים, מה זה? הגמרא אומרת, במעילה מדי רבנן אין חומש, זה נכון שבאותה מידה גם אין קורבן. אבל רש"י אומר, הבא עתליא, אם אין חומש אין קורבן, ואם אין קורבן אין חומש, הם הולכים ביחד, הקורבן והחומש. זו דעתו של רש"י, וזה ההבדל בין דאורייתא לדי רבנן. מעת הגמרא, ומעיקא בכלל מעילה מדי רבנן, יש דבר כזה? מי בכלל אמר שיש דבר כזה? הרי כשלומדים מסכת שבת, אז יש מלאכות שאסורות מדאורייתא, יש מלאכות שאסורות מדי רבנן, אבל מעילה, כמו שגם נאמר מקודם, כל הרעיון של מעילה זה הדין מדאורייתא, זה אשם מעילות. אז מי בכלל אמר שיש דבר כזה מעילה? ומעיקא מעילה מדי רבנן? נראית הגמרא, אין. אמרו לה, אמר רבי יוחנן, וזה הדין שבו פתחנו, קודשים שמתו יצאו מידי מעילה דבר תורה. אלמא מדאורייתא לא אית להון, כלומר שהקורבן מת לא שייך ביותר מעילה, אבל בדי רבנן אית בהון, והחנמי, כל המשנה שלנו, מדברת על מעילה מדי רבנן. אם ככה יוצא, שאם המשנה שלנו מדברת על מעילה מדי רבנן, אז היא אומרת את הדין של אולה. זה אותו דבר. לי מתנינא להא דאולה אמר רבי יוחנן, כלומר בעצם יוצא שכל הדין של אולה מפורש במשנה, שקורבן שמת וקודשי קודשים שחתן בתרום כמאן דמתו דמי, אין בו מעילה מדאורייתא, אבל יש בו מעילה מדרבנן. לי מתנינא להא דאולה אמר רבי יוחנן, נא הגמרא, אף על גב דתנינא יש צריך דאולה. סג דעתך אמינא הכא, במקרה שלנו, לא בדילה מנהון. כלומר סוף סוף אנשים תופסים את זה כקודש, אמנם נשחט בדרום אבל הוא עוד קודש, ולכן לא צריך, ולכן יש בו מעילה מדי רבנן. אבל קודשים שמת הואיל ובדילה מנהון, כלומר זה הולך לפח, מה אפשר לעשות עם זה? הקורבן מת. אולי אפילו מעילה מדי רבנן לא, כמשמע לן שמתו נם. כלומר אף על פי שהקורבן מת, עדיין יש בו איסור מעילה מדי רבנן. אם כן, זכינו לדין א', שכל עוד הקורבן, שכל קורבן שנפסל באמת לא יכולה להיות בו מעילה, כי כרגע הוא כבר קורבן פסול. אף על פי כן חידשה הגמרא כאן את המושג הזה שנקרא מעילה מדרבנן, והמושג הזה עוד ילך וילווה אותנו לאורך המסכת. ועכשיו באמת משפט אחרון לבוא אני מסיים לגבי מעילה מדרבנן. באמת כל מה שהגמרא אומרת שהמעילה היא רק מדרבנן, ברור שמדובר כמו שנאמר בצדק על הקורבן או על החומש, אבל האם מותר ליהנות מזה? קודשי קודשים שנשחטו בדרום, מי שיהנה מהם חייב מדי רבנן, אבל מדאורייתא זה אסור?
זו גם כנקודה מאוד מאוד חשובה, שלא נידונה מספיק בפירוש, אבל הראשונים כל הזמן מתלבטים בה, האם כאשר יש במשהו מעילה מדי רבנן, האם הכוונה שחיובי מעילה היא מדי רבנן, אבל האיסור מדי אורייתא, או שכל האיסור בכלל ליהנות מדבר כזה, כי הוא קודש פסול, כל האיסור הזה הוא כבר אך ורק מדי רבנן. עד כאן לערב, שיהיה לנו בעזרת השם בהצלחה, אני לא אהיה כאן בסוף השבוע, ולכן אנחנו נתחיל בעזרת השם ביום ראשון מהנקודותיים בדף ד' עמוד ב', מכלל אמר רבי יהושע, שבת שלום ומבורך לכולם.